בואו נדבר רגע על מחאות. במזרח התיכון צריך תמיד להיות עם היד על הדופק, כי לפעמים אירוע קטן יכול להצית מחאה גדולה. לפני שבועיים, ממש כאן מאחוריי, בדיר אל בלח שברצועת עזה, מפגש תמים בין ממסד חמאס לבין קשיש בן 80 הסתיים במהומת אלוהים. הטי לי אי מסעול, אלכהרבה אטעה פי דארו. הטי לי אי מסעול. معقول عايش زينا كذب اوعي تصدق خبرات الخشمال بعزا مجيى على البيت של عتاي بركه كده لاتكين مونه كي צריך לחייב רק שתבינו ביום טוב לכל בית בעזה יש 8 שעות חשמל ובימים רעים רק 4 חמאס רוצה לקבות תשלום על החשמל אבל מי שמממנת אותו זה בכלל קטר שקונה את הסולר בישראל ומכניסה אותו במסעיות לרצועה. עתאי אברקה ניסה למנוע בגופו את התקנת המונה פשוט כי אין לו איך לשלם. העניינים התלהטו, ברקה קיבל התקף לב ומת במקום. חכומת גזה, ג'מעת אל-חיר, עיישה, מענה או מש עיישה. כאינו מש ערפים אינו מן בין הדול אל-נאס, פי גלאבה, רח יפקד אל-כהרבה בהד אל-אמר. נסיבות מותו של עתאי אברקה הובילו לגל מחאה תקשורתי ועממי נדיר, גם נגד חברת חשמל, אבל גם נגד חמאס. יא אבו מרזוג, הנייה משעל סנואר, שלת הסאקטין והחרמיה. ליש עندكم מולדת כהרבה, יעני לו תנטפא אל-כהרבה בכל אל-כוכב עندكم שגאלה. ליש? לאנו עندكم מיליארד. דבר ראשון, עזתים רבים סובלים משלטון חמאס שנחשב קשוח וכזה שדואג קודם כל למקורבים. عياداتهم في تركيا منصب والخواريف والقصص وكهرباء ومكيفات واحنا ميتين من الشوك ודבר שני, בעולם הערבי תקריות כמו של עתאי אברקה מזכירות לכולם את מוחמד בועזיזי, הירקן התוניסאי ששרף את עצמו למוות אחרי ששוטרים פירקו לו את הדוכן, וזה היה הסטארטר של אביב ערבי. מה עשו בחמאס? בגדול, את מה שעושים בישראל כשרוצים למסמס משהו. הקימו ועדה. הכניסו את נציגי כל הפלגים לחדר אחד והוציאו הודעה בסגנון, אנחנו בוחנים את ההשלכות ונפעל ונשפר ובלה בלה בלה, וזה עבד. המחאה נגד חמאס עוד קיימת, אבל היא פחתה, ומוקדם עוד לומר מה היו ההשלכות שלה, אם בכלל. שייפין יחואן, סטאה אלחין, 10:30 או 10:40 דגיגה. ולחתה לאן שרקת את כהרב, שרק אלמלעונה في غזה, מה הגבת את כהרב. אז עתאי אברקה אולי לא מוחמד בועזיזי העזתי, אבל מחאה עממית ולא ישראל היא הסכנה הכי גדולה ליציבות שלטון חמאס ברצועה. זוכרים למשל את מחאת בית ננעיש בשנת 2019? אלפים רבים יצאו לרחובות ברצועה במחאה על יוקר המחיה, אבל הם בעיקר הפגינו נגד חמאס. ובעזה אין דבר כזה הפגנות נגד חמאס. ומה הוא עשה? ביד אחת פירק למפגינים את הצורה, וביד השנייה ירה בטעות שתי רקטות למרכז הארץ. טעות. חמאס יודע שהציבור בעזה מסתכל החוצה על מחאות, וכן, גם על כאלה שמתרחשות בישראל. ויש עוד משהו שחמאס יודע לעשות מצוין. כשהוא מרגיש שהאש תופסת לו את הגלימה, הוא יודע להפנות אותה החוצה לישראל. אגב, עמדת חמאס, בואו תראו. הם שומעים אותנו, קרוב, מרוב שזה קרוב. זו עמדה מאוד מדוברת, שבנתיב העשרה התרעמו מאוד על העמדה הזאת. למה הוא לא רואה לנו עכשיו נשק קל? הוא יכול לפרק... נראה לך אחי חמאס? זו עמדה שהמטרה שלה היא למנוע ההסתננויות אלינו, אחי. בדרך כלל. של כל העזתים, לא רק איזה. מי ש... אתה יודע, אחד בדיוק רוצה לברוח וזה, לצאת מעזה. זו העמדה הכי מפורסמת, אגב, של חמאס בשנה, שנה וחצי האחרונות, וישראל לא מורידה אותה.